חז"ל והצדיקים אומרים שהעניין של חורבן בית המקדש, הגלות, יש בזה כלליות אבל יש בזה גם פרטיות. יש בתוכנו בחינה של גלות וחורבן בית המקדש. רבנו הרי כזה שאומר, מהו החורבן בתוכנו? שאדם מרגיש התמרמרות על כל הטוב, על כל המציאות שקורית לו. באמת, אם אנחנו נסבונן על החיים שלנו, הרבה פעמים יש לנו המון המון דברים טובים שקורים לנו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה אין ספור חסדים עם כל אחד מאיתנו, אבל את החסדים ואת הטובות שיש לנו אנחנו לא מרגישים. חסרון הכי קטן שיש לנו מתעצם בתוכנו בהרגשה עצומה, כמה רע לנו וכמה מר לנו. אבל בואו נסתכל רגע בצורה מאוזנת, תראה כמה דברים טובים יש לך. טבע האדם להרגיש את הלא טוב, את החסרון, לא להרגיש שום תחושה לגבי הטוב. איך מעוררים בתוכנו הרגשה כלפי הטוב? רבי נתן כותב בספר ליקוטי הלכות שאדם יודע על הדברים הפשוטים שיש לו. אם לאדם יש בית לגור, תגיד תודה. כל יום תגיד תודה, פעם אחת. חצי שנייה, אבא, תודה רבה שיש לי בית. יש לך רכב, יש לך פרנסה, יש לך משפחה, אישה, ילדים, או לאישה, בעל, ילדים. להסתכל על הדברים שנראה לנו שהם מובנים מאליהם, ואנחנו לא נותנים שום תשומת לב ושום הרגש כלפי זה, להתעורר מעצמנו, להתבונן בזה ולהגיד תודה. אנחנו מדברים על עבודה של 5 דקות כל יום. להגיד תודה על הדברים שיש לנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה מתחיל לעורר את הלב שלנו, לשמוח ולהרגיש טוב כלפי הדברים שיש לנו. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.